אחד הדברים הגדולים בעולם זה בינה. ההבנה שיש לאדם שהוא יודע להבין דבר מתוך דבר, מה שנקרא. חוננו מתחה חוכמה, בינה ודעת. חוכמה זה ללמוד מאחרים, לדעת, להבין. בינה זה להבין דבר מתוך דבר. בינה זה להבין. יופי. אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא שייתן לנו את זה. והחוכמה של האדם הגדולה ביותר היא לדעת להתבונן. אם אדם לא מתבונן, מה הוא שווה? מה שווה אדם בעולם הזה ללא התבוננות? הוא הרי גרוע מן הבהמה. ואני אגדיר גם למה. אתם חושבים אותי למה? אני אענה. פשוט. הבהמה, החיה, בעלי החיים, הם לא צריכים שכל. לאלה הם שכל. יש להם אינסטינקטים קבועים שמוטבעים בהם, שהטביע בהם הבורא יתברך. דבורה, אף פעם בחיים שלה לא הלכה לפקולטה ללמוד איך עושים, איך יוצרים חלה דבש. דבורה אף פעם לא הלכה לפקולטה ולבית ספר כדי ללמוד איך לעוף ולהביא צוף. כמו שהנמלה לא למדה איך לחפור ולבנות בית. לבעלי החיים האינסטינקטים קבועים להם בגופם בצורה טבעית שהטביע בהם הבורא יתברך. שום אמא בבעלי החיים לא הלכה ללמוד אצל אמא שלה איך לטפל בגורים שלה. מה שאצל בני אדם זה כן קיים. אני לא יודע לטפל בתינו. אם אמא לא תלמד אותה, היא לא תדע. בעל חיים נולד עם אינסטינקטים ברורים. ציפור יודעת לבד ללכת לעשות כן. זה טבוע בה. כל בעל חיים צבועים פה בדיוק אותם דברים שהוא להם נצרך. בעל חיים כשנולד ביום הראשון, שור בן יומו קרוי שור. אדם? לא. תראו אותו, תינוק, ילד, נער, לאט לאט איש, אני יודע מה. כל פעם יש לו שם אחר, הוא משתנה עם המציאות של הזמן שלו. תינוק שנולד באדם, הוא הכי חסר עונים מכל בעלי החיים. הוא לא יודע מה זה סכנות, הוא חסר עונים לחלוטין. אם לא יטפלו בו, הוא ימות. הוא לא יכול ללכת על רגליו עד גיל מסוים. זה משהו אחר לגמרי. בעל חיים אחר, 5 דקות אחרי צאתו מהרחם של אמא שלו, הוא מתחיל ללכת. הוא הולך. בין אם זה בקיעה מתוך ביצה, ובין אם זה המלטה, ממש, יצור חי, הם הולכים אחרי 5 דקות. עיר קטן שנולד, שיח קטן שנולד, עיר שנולד לחמור או שיח שנולד לסוס, אפילו אחרי 5 דקות מלדתו, אם הוא ראה אש, הוא יברח. אם הוא יעמוד על תהום, הוא ילך אחורה. תינוק? אוי לך. קח תינוק אפילו בן 1.5 שנה, 2 שנים, שים אותו ליד סוק, הוא יזחל, הוא יפול למטה. למה? אין לו אינסטינקטים. אין דבר כזה אינסטינקטים בבני אדם. לאדם יש דעת. לאדם יש דעת, והדעת הזאת לוקחת לה זמן עד שהיא מגיעה לאדם. הוא צריך לקנות אותה. עוד שלב, מלמדים את ההורים, את הילד, זה מסוכן, זה תיזהר, זה כביש, זה מים. בלעדיך הוא חסר עונים. אצל בעלי חיים זה לא קיים. יש להם אינסטינקטים קבועים. ולכן רבותיי, האדם, אם הוא לא מתבונן, הוא הרבה יותר גרוע מבעל חיים. בעל חיים לא יכול לעבור על רצונותם, על אינסטינקטים שלו. אין דבר כזה שבעל חיים יקפוץ לאש. אין דבר כזה שבעל חיים ילך ויתאבד. אין דבר כזה. אצל בן אדם יש דבר כזה. הוא יכול לכפות את רצונותיו נגד השכל שלו. בעל חיים לא הולך נגד האינסטינקטים שלו. משהו מאיים עליו, משהו מציק לו, הוא פשוט נעלם מהמקום. הוא בורח, מנוסת. המנוסה שלו זה מנוסת על החיים שלו. רבותיים, אנחנו לא מתבוננים, אנחנו האנשים הכי גרועים עלי אדמות. אנחנו היצורים הגרועים ביותר עלי אדמות. כמה האדם חייב תבונה, התבוננות. כמה האדם חייב, רבותיי, לבחון את דרכיו.
שימו לב למילים הראשונות שפותח הספר מסילת ישרים של רבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום, שהיה ענק שבענקים. שהיה לומד תורה הרמח"ל, זה שחיבר ספר מסילת ישרים, הייתה מקיפה אותו אש. הוא היה קודש קודשים ברמות שאי אפשר לתפוס. והרמח"ל כותב בתחילת ספרו, בשער הראשון, במסילת ישרים, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. היסוד של החסידות ושורש של העבודה התמימה שאנחנו עובדים את השם, שימו לב למילים, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. בירור ואימות, רבותיי, לא יכול להיות בלי התבוננות. כל הספרי מוסר נקראים ספרי הגות ומחשבה. מה זה אומר? להתבונן. לא לחיות ככה. ברחוב מה אומרים לנו? זרום אחי, זרום אחי, מה אתה גנוב? אתה, עד שאל שאלות שלא תשמע שקרים, אחי, זרום, זרום, תחיה, מה אתה כל דבר שואל שאלות? אתה תשאל שאלות, אתה לא תוכל לחיות, עזוב, לא שואלים. זה, רבותיי, זו שיטת חיים הכי מעוותת שחולת על האדמות. אין בעולם, רבותיי, שיטת חיים יותר מעוותת ממה שקיימת היום בעולם המערבי. תעשה מה שאתה רוצה, תעשה איך שאתה רוצה. מה זה, רבותיי? אתם ראיתם אדם, רבותיי, לא חיים, אוטו. קנית אוטו, הוא שואל את ההוראות 700 פעם. למה אתה שואל? תגיד, אתה מפגר, זה מרצדס, 700 אלף, אחי. הוא רועד שהוא מזכיר את המחיר, הוא רועד. מה קרה לך? זה 1.5 מיליון שמתי עליו. הוא רועד שהוא מזכיר. אח שלי, כמה שווים החיים שלך? אני שואל. החיים שלך כמה שווים? אני שואל שאלה פשוטה. יש מחיר לאצבע שלך? מי פה מוכן למכור אצבע במיליון דולר? רק אצבע אחת יורדו לך. יש את הגבר הזה פה? אין, אה? תעשה חשבון, 10 אצבעות כמה... רק 10 אצבעות שלך כמה שבועות, רגע מה אתה מיליונר. מי מוכן למכור עין אחת? לא שניים. עין אחת עכשיו 50 מיליון דולר. גבר אחד ירים את האצבע. אוזן אחת, מורידים לך. אתה יודע מה, אתה תשמע, אבל מורידים לך את האוזן. אתה הולך, נראה כמו תפוח אדמה בצד אחד. אתה מוכן? גבר, רים את האצבע. כולה רק, אתה יודע, הרמקול הזה, המשפך הזה, פה. אף אחד לא מוכן. אצבע ברגל, רגל, אני יודע מה, מישהו מוכן? וואלה, אדוני, רק אני עושה קרחת. אין שערות. אתה מהיום הולך, אתה קוז'ק. קרחת. מי מוכן? אנשים עושים על טורקיה שישתנו להם דשא במוח שלהם. עושים להם ראש דשא, עושים להם. וואלה, טורקיה הוא נוסע, ראש דשא. מוצאים לו עור מהגב, מהאוזן, מהרגליים. אל תשאל מאיפה מוצאים עורות. יאללה, שמים לו על קלבסה שלו, ואתה רואה את הבן אדם בא, פתאום, שתבח שמו לעד. אני לא יודע אם זה מותר, לשתול בשמיטה, זה... אתה צריך לבדוק. בן אדם חוזר לך פתאום עם טלטלים. בוא נו, הוא לא היה מטולטל. כן, זה השערות שהיו לו פה. אתה מבין מה הולך בעולם שלך? תגיד לי, אתה רציני? העולם שלך הוא כזה עולם שאנשים מוכנים לשלם הכל כדי לראות טוב. וואלה, פטריות בציפורניים של הרגליים, אנשים עושים לייזר ב-5,800, תגיד לי, מי רואה את האצבעות של הרגליים שלך, הם חרבן? לא, אני רוצה להיות אסתטי, פסקי, עלק אסתקי, מה יש לך, מה, תלך ככה, מה אכפת לך מהרגליים שלך, מה אתה עושה עם זה, מה אתה מרבה מזה, תקטה, מה אתה עושה, שיהיה, לא יודע מה, מה יש בפנים, קדחת. אדם מוכן לשלם כסף על מראה גופו. תגיד, על השכל שלך, אני שואל אותך שאלה, איך אתה יכול להתהלך בעולם בלי להתבונן? איך? איך, רבותיי, אדם הולך בלי לשאול את עצמו, מה אני עושה פה? למה אני חי? רבותיי, זה שאלות שאמורות להיות מציקות, מציקות במוח, זה אמור להציק לך. למה אני חי? מי הביא אותי לכאן? מה מטרתו שהביא אותי לכאן? ואם המטרה להביא אותי לכאן, למה אני הולך מכאן? רבותיי, זה שאלות הכי קשות בעולם, אני אומר לכם, אנשים, אמרתי לכם, חוקרים הכל, חוקרים נחשים, חוקרים ג'וקים, חוקרים פרפרים, חוקרים חיפושיות, את מה לא חוקרים? תגידו לי אתם, אין משהו שלא נחקר. דבר אחד תגיד להם לחקור. חבר'ה, חבותיי המדענים, שאלה אחת. מה אנחנו עושים פה?
מי הביא אותנו לכאן? למה הוא לוקח אותנו מכאן? אין לאף אחד תשובה לזה, ואף אחד לא יסכים להתבונן בזה. הם לא רוצים. לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם בהתגלות ליבו. אני מעדיף לטמון ראשי בחול ולא להתבונן. ואל תחשיבו שזה רק חילונים, ידידיי. זה גם אנשים שנמצאים בתוך התורה לצערנו. תופסי התורה לא ידעו נצורק הנביא. מה זאת אומרת? אתה יכול ללמוד תורה ואתה לא יודע את השם. מה? כן, בטח. ודאי. אם אדם לא לומד מוסר, יכול ללמוד גמרא, מה שאתה רוצה, ואתה נהיה ממש בגדר נבל ברשות התורה. איך הוא נבל אם הוא ברשות התורה? הוא לא לומד מוסר. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. אתה יכול למצוא אדם עם מידות מגונות ומושחתות מכף רגל ועד ראש, והוא לומד גמרא. והכי גרוע שהוא עושה את זה גם בשם התורה. יש ספר שערי קדושה למערכו, רבנו חיים ויטל עליו השלום, שהפטירה של רבו, רבנו הארי, הייתה שבוע בהי באב, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. שאי אפשר לתפוס בשכל מי היו האנשים האלה. אי אפשר לתפוס בשכל, רבותיי, מה הייתה גדולתם בתורה, ביראה, בדבקות במי שאמר והיה העולם. אי אפשר לתפוס, צריך להתגעגע לשם ולהגיד, אבא, תן לי קצת, וואלה, פירורים. אנשים שומעים, וואלה, ביל גייטס. הפתח עליי, וואלה, ככה. אללה, אני לא יכול לזרוק כמה פירורים פה? שאנשים יזרוק עליי כמה פירורים מהאריזה. כמה פירורים מהמרחו, ככה, כמה פירורים קטנים שיזרוק עליי. שאני אסכה גם, משהו, ריבונו של עולם, מבחינת מתי יגיעו מעשי למעשי עבודה, כמו שמעשי אותו מגיעו, מתי הם יגעו קצת, בנגיעות, נגיעות. נגיעות, אח שלי, נגיעות. רביולי עם נגיעות בטטה. פעם מישהו בא למסעדה, אמרו לו, תשמע, יביא לך עוף עם נגיעות בטטה. הגיע איזה, מישהו הביאו, לא מאיפה נגיעות בטטה, בא לו איזה שמן, שם את האצבע, אמר, זה עם נגיעות בטטה. הבטטה נגע בזה. נגיעות בטטה, אנחנו נוגעים בבטטות, זה מה שאנחנו נוגעים. אולי ניגע קצת באמת בדברים גדולים? נרדמים. תשמעו מה אומר המערכו, תקשיבו טוב, סביב ראש הרי קדושה. הוא שואל שאלה קשה מאוד. תגיד לי, ריבונו של עולם, הרי דרך ארץ קדמה לתורה, נכון? הרי בלי דרך ארץ כל התורה לא שווה גרוש. הרי אם אין האדם מידות של בן אדם לחברו, ותדעו לכם רבותיי, מה שכתוב, זה בפורש כתוב, מה שכתוב שהמאור שבתורה מחזיר את האדם למוטב, זה לא נאמר על בן אדם לחברו, זה נאמר רק על בן אדם למקום. זאת אומרת, אם אדם יש לו מידות מעוותות בתוכו, ובבן אדם לחברו רע, התורה לא תעזור לו, הוא יהיה פר האדם. אני רוצה שאנחנו נבין על מה אני מדבר. אני בעזרת השם במוצא שבת אעריך בנקודה הזאת. אני אומר את זה כאן על הדרך רק. תבין בן אדם, אם אתה לא תעבוד על עצמך, אתה תהיה נבל ברשות התורה. פר האדם, נבל ברשות התורה. האם כיפה, האם זקן, פירות, אתה יכול לתפוס את המסוסים גם. אבל זה לא יעזור לך. אתה יכול לשים מעיל ארוך, אתה יכול לעטוף איתו חצי מדינה איתך. אח שלי זה לא זה. כובע ענק, סומבררו אתה יכול לשים. לעשות צל לכל היתושים באזור. גם זה לא יעזור. אתה יודע מה כן יעזור? לפתוח את העיניים ולהתחיל להתבונן על החיים שלנו. אומר המערכו, יש לי שאלה ענקית. איך יכול להיות דבר כזה? שהתורה מדברת על הכל, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברעך את שקר. התורה מדברת על עניין של תבילה במקווה. התורה מדברת על שבת, על הכל. למה התורה לא אומרת? לא תכעס, לא תקנה. תמנה לי את המידות. למה לא מדברת התורה על מידות? אם המידות הן עיקר התורה, והן באמת דרך ארץ קדמה לתורה והכל תלוי במידות, ומידות צריכות התבוננות, למה התורה לא אמרה את זה? זו שאלה יפה, אה? אתם יודעים מה הוא עונה? אני אענה לכם במשל. בן אדם אחד, ברוך השם, השתבח שמו לעד, הלך לקנות בית, זכה במחיר למשתכן. גם ציפור מצא בית ודרור כן לה, ברוך השם. שנים הוא בכה לשם, זכה במחיר למשתכן. פסוד, אחד זכה בעכו, אחד זכה פה ברמת גן, אחד זכה באור יהודה, כל אחד זכה במקומו. והנה רבותיי, הוא בא לקבלן, יושב איתו, צריך לשלם מקדמה, צריך להתחיל לעשות תפסים. אומר לו, בוא תראה, אני רוצה לראות את התוכנית. שתבח שמו לעד, תוכנית בית המקדש השלישי שיבנה במהרה בימינו אמן, וזה שם לו את התוכנית.
זה מסתכל, מה זה? הוא לא מבין לקרוא תוכנית, אומר לסתכל, פה זה, אתה רואה? זה דלת הכניסה לבית, זה פרוזדור, כניסה למטבח, סלון, ימינה, פרוזדור, חדר הורים, חדר ילדים, חדר ארונות, חדר גרביים, חדר אורגן, חדר מחשב, חדר שפן, חדר איגואנה, היום יש מלא חדרים, כולם צריכים חדר, שלא יהיה קינה במעשה בראשית, איגואנה קיבלה חדר, הכלב לא קיבל חדר, זה בעיה, חדר לכלב. שבוע שעבר, יש לי שכן, עובד ב... איך זה נקרא ארגון? איך נקרא ארגון של הצלה? הצלה. הארגון של ההצלה, הצלה. כן. הגוף הקשיה. אומר לי, תסתכל, אומר לי תמונה, רבותיי, תינוקת, בת חצי שנה, כל הפרצוף שלה נשוך, כל זה נשוך. כלב רואה גרמני בבית. נולדה להם ילדה ראשונה, הכלב מקנה שמלטפים אותה, לקחו לו את האהבה, קרא את הילדה. רואה גרמני, כלב טוב. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, מפחיד. הוא מראה לי אחר כך דברים, אמרתי, אל תראה לי, אל תראה לי. הוא אומר לי, בוא תסתכל, בחורה בת 18, אמסטף בבית, קרא אותה לחתיכות. תחזיק בבית, אמרתי, קנה אריה וזהו. אז יש חדרים לזה, וחדרים לזה, וחדרים לזה. הוא שואל אותו, וואו, וואו, איזה יופי, זה מרפסת שמש, זה מרפסת ירח, זה מרפסת כוכבים, זה מרפסת מזלות. חזק וברוך. כן, אדוני, יש לך שאלות? כן, מה? מה, אין יסודות? איפה היסודות? מה? עמודים, אני לא רואה פה עמודים בתוכנית. תגיד, אתה מסתול? עמודים. הנה, זה הבית, מה עמודים? אז למה לא רואים אותם? יש עמודים? תגיד, אתה משוגע, יש בית בלי עמודים, בלי יסודות? זה לא צריך להראות לך, זה פשיטה. זה אחרי שיש עמודים, יש הכל, יש חדרים, יש, מראים לך את הדירה. אומר המערכו, תקשיב טוב, התורה לא צריכה לדבר על מידות. זה התשתית, זה היסודות, את זה לא צריכים לדבר, אנחנו מדברים כבר על חדרים, על פנימה. היסודות, פשיטה, פשיטה, אין בכלל לאן ללכת. רבותיי, תדעו לכם, אם אדם לא יתבונן על הדרכים שלו, הוא יכול להיות נבל ברשות התורה. הוא יכול להיות אדם הכי גרוע עם כיפה. אדם הכי רחוק מה... רבותיי, יש גם, גם, גם קוריאנים שלומדים תורה. יש היום גם היום פקולטות ללימוד גמרא. אין שבינם לתורה שום קשר. תורה בגויים אל תאמין. חוכמה בגויים תאמין. תורה בגויים אל תאמין. אתם יודעים מה זה תורה? תורה זה דרך חיים. לא ללמוד אותה בתור חוכמה. גם עורכי דין היום בלי כיפה, בלי כלום, יושבים ולומדים גמרא. כי זה מחדד את המוח. אז מה, הוא נהיה עורך דין תצדיק בגלל זה? לא שווה גרוש. אין שום קשר בינו לבין מה שהוא קורא. זה לא משנה גם לך, גם אתה לא שווה גרוש, אפילו תהיה עם כיפה ועם זקן, אם אתה לא מתקן מידות ומשנה דרך. מה נתן כל הלימוד? אם אדם קם מהספר כמו שהוא ישב לפני זה, או כמו שהוא קם, על זה נאמר ברכה לבטלה. אני אמור להשתנות. אני אמור להרגיש על עצמי שאני הולך להתפלל 18 אחרי לימוד, התפילה שלי אחרת. מי שלא מרגיש את זה... אח שלי לא למדת. מי שלומד מוסר ירגיש את זה. תדעו לכם, מי שלומד מוסר, לימוד טוב, מתפלל אחרי זה 18, פתאום הוא קולט שמתפלל 18, 10 דקות, שבדרך כלל מתפלל 3 דקות. פתאום אתה שם לב שאתה מתפלל. מה קרה? התבוננת. התבוננת. הנביא ישעיה בן עמוץ צועק, שמעו שמיים והאזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, בנוהג שבעולם, סתם כך, בינינו, אם אני עושה לך טובה, מה אתה מנסה לעשות לי חזרה? טוב. ככה זה בני אדם. לא ייתכן שאני אעשה לך טוב ואתה תחזיר לי רע. במקרה הגרוע שאתה לא מחזיר לי טוב, זה כבר גרוע. אבל אני אעשה לך טוב ותחזיר לי רע, זה נורא בעיום. חזון ישעיהו בן עמוץ, מה הוא אומר? בנים גידלתי, אומר הקדוש ברוך הוא, ורוממתי. תראה לאן הרמתי אתכם. הוצאתי אתכם ממצרים, מבית העבדים. קראתי לפניכם את הים. הרגתי את השונאים שלכם. הבאתי אתכם לפני הר סיני. דיברתי עמכם מן השמיים. נתתי לכם ענני כבוד. הולכתי אתכם במדבר. 40 שנה. בתוך מדבר,
עם שלם. מיליונים, קרוב לשני מיליון בני אדם. הורדתי לכם מן, נתתי לכם בעירה של מרים, מה לא? דיברנו על זה בריחות בשבוע שעבר. מה לא נתתי לכם? לאיפה לא הגבעתי אתכם? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, כהנים שרים. ומה אני מקבל חזרה? בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעו בי. פושעים. לא שומרים את השבת, מחללים את המועדות, בועלי נידות, מגדלים את הילדים שלהם בצורה מחרידה, בכפירה. המורים הם לא מורים, אלא סוררים ומורים. הכל נראה מטורף. מה? ידע שור קונהו והחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע? יש דבר כזה? שור מכיר את הבעל הבית שלו, כלב מכיר את בעליו. אני ראיתי את זה לא פעם ולא פעם, אני ראיתי כלבים שמכירים את המנוע של הרכב של הבעלים שלהם, הוא כבר רץ לדלת. הוא מכיר את הרעש, יעברו 8 מוכנות, לא. הוא שומע? הוא עומד ליד הדלת. מה קרה? בעל הבית הגיע. בעל הבית הגיע. כלב מכיר את הרעש של המנוע. אתה לא מכיר את השם? תגיד לי, אתה לא מכיר את אבא שלך? אתה לא מבין מה זה שבת? צדיק הזה שיושב פה מספר לי, הוא אומר לי, רב, אני בצבא, יש לי קשיים. צוחקים עליי שאני עם כיפה, צוחקים עליי שאני מניח תפילין, מזלזלים בי. הלכה הראשונה בשולחן ערוך. הלכה הראשונה. ולא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם יתברך. הלכה הראשונה, אתה צוחק עליי? תצחק על עצמך. אתה צוחק עליי שאני עובד את השם? יעבור משוגע ברחוב, יצחק עליך, יגיד איזה משוגע. שמשלח הרפואה שלמה, נשמה, ועד השם. תגיד את השם שלך, נתפלל עליך. אתה ניבל ממשוגע? אני שואל לך שאלה, רבותיי, אתה הולך ברחוב עכשיו עם תיק? תיק. הכי, נראה הכי גרוע בעולם. אבל הם שפילים מיליון דולר. וכולם צוחקים, איזה מטומטם, זרוק את התיק, איך שרד את הסוחר. צעקו, צעקו. מזל שהוא נראה ככה, אם לא הייתם שורים את העצמות לקחת את התיק. טוב מאוד. אני אשים לב למה? אלה, מעניין אותי. אומר לי הרב, אמרו החבר'ה בצבא, כבר בואו כולם ביחד נצעק חזק למפקד שנראה ככה אחלה חטיבה. אז הוא אומר, אמרתי להם, הלוואי שנצעק ככה לקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, כולם מסתלבטו עליי. אמרתי לו, אשריך, תדע לך שבסתר ליבם יודעים שאתה צודק. אבל כדי להיות אין צריך לצחוק. איזה דוס. אתם רוצים שאני אוכיח לכם את מה שאני אומר? בואו אני אוכיח לכם. שימו לב בהשכרה. מישהו נפטר בר מינן. בהשכרה בתוך השבעה או בשלושים, לא משנה, או בשנה. מגיעים אנשים בלי כיפה, בלי כלום. באים יושבים, מחלקים בורא מיני מזונות, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, בורא פרי הגפן. ברכות, לילו נשמת. שימו לב כמה אנשים מתגאים שהם יודעים לברך. ברוך אתה, אם אתה בא לעזור לו, אתה עוזר לי, יודע לבד, מה נראה לך דפוק? אוי פורי העץ, איך אני, לא משנה הוא מדבר לך לפני שהוא אוכל, איך אני, פצצה של ברכה, עליך, מה דיברת? זה דבר אחד, ואתה צריך עוד פעם מהבול. אתה רואה אותו בא? טישו על הראש שלו, אין לו כיפה. אבל מה? ברוך אתה, איך אני אברך אחי, איך אני אברך? מה קרה אתה מתגאה? כי הוא יודע בסתר ליבו שזה דבר גדול, זה יהודי. מי שמברך הוא יהודי, מי שלא מברך הוא חי כמו גוי, הוא גזלן. למה אתה לא מברך? למה אתה לא מברך אח שלי? כל כך קשה? זה לא קשה. ואם זה לא קשה, זה מראה שאתה בוגד. אתה לא מברך כי אתה לא מאמין בזה? אתה יודע שאתה מאמין בזה. מי אמר שאני מאמין? אני לא מאמין. סלח לי אח שלי, חוץ ממך, חס ושלום שלא יהיה אבא שלך, חס ושלום ילך לבית עולמות, אתה דברך? אתה לא דברך אח שלי, אתה תהיה חזן. אתה מבין מה אני אומר? שאבא שלך חס ושלום ילך, תשים כיפה? בטח. מישהו ברחוב הולך עם כיפה? אני משתתף את זה אחר, מי מת? מעניין, רק שמתים שמים כיפה. לא יודע, זה משהו מיוחד, מה, איך שנהיה מתים, נהיה פתאום אף אחד כיפה נמוח? וזה קשקושים האלה, תגיד, מה אתה משוגע? אם אין אלוהים, אז אין אף פעם.
איך אומר להם אליהו הנביא לנביאי הבעל לעם ישראל, אם הבעל הוא האלוהים לכו אחריו כל הזמן, אם אדוני הוא האלוהים לכו אחריו כל הזמן, מה זה המזגזוג הזה? מישהו מת, נהיה אלוקים. נהיה כיפור, נהיה אלוקים. אין כיפור, אין אלוקים. נכנס גול, יש אלוקים! אין גול? אין אלוקים. אין גול. אין אלוקים. נכנס, או, יש אלוקים. אתה מפגר, אתה קוקו, מה עובר לך בראש? הגיע אלול, סליחות, יש אלוקים. אתה עולף עליך רע. בול אתה. אתה עושה עבירות ואתה שר. אתה משוגע לגמרי. אתה משוגע. תגיד לי מה עובר לך בקופסה, בן אדם. יש אלוקים או אין אלוקים? אני שואל. אתה צם בכיפור? שטק, שטק, שטק. אתה מסתלבט? מה זה לא צם בכיפור? למה? אני ערבי. אתה מברך? לא, אני ערבי. תחליט, ערבי, לא ערבי. מה אתה? חצי ערבי, חצי יהודי. אח שלי, זה לא גזעי, זה מעורב, מעורב. ידע שור קונהו, אח שלי. שור מכיר את הבעל בית שלו. אתה יודע מה אומר הנביא? ישראל לא ידע? מה פתאום? אין דבר כזה. עמי לא התבונן. לא רוצים להתבונן. שונאים התבוננות. תדעו לכם, רבותיי, בני אדם שונאים את המילה הזאת התבוננות. שונאים. אתה מעיר הערה למישהו, אל תעירו. אנשים לא אוהבים הערות. למה? אתה מתנשא עליי. יש לי בעיה של גאווה. מה, אתה אומר לי שאני טועה? אני טועה? אני? מי אתה? אז טועה איתה, גם אני טועה, גם אתה טועה, כולנו טועים, אנחנו בני אדם. אז טועה איתה. עדיף שמישהו יתקן אותך, ועד היום טעית, ומהיום לפחות תעשה ישר. למה תישאר עקום? אהוב את המוכיחים, ושנא את המשבחים. תאהב שמישהו מוכיח אותך, כי מי שמוכיח אותך הוא מיישר לך את הדרך. מה כל הזמן תישאר עקום? אתה לא עושה את הדברים נכון, בוא ניישר אותך. בוא ניישר אותך. אל תעזור לי. יודעים פעם איזה חבר כנסת? מהבול. הוא לא יודע לשמור שבת, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע, הוא לא מתפלל. פעמים, פעם, בים, יש איזה בר מצווה או זה, או שמישהו מת, אז הם מגיעים. אז איזה חבר כנסת הגיע לאיזה מקום, אז הוא בא, היה שבת חתן, בר מצווה, העלו אותו לתורה. ברכו את השם המבורך. כולם עונים, ברוך השם המבורך לעובד. אל תעזרו לי, אני יודע לבד. הוא צועק להם המדרוב הזה. תעזרו לי, משוגע. הוא לא ידע כלום בחיים שלו. מה, אל תעזרו לי, הוא צריך לענות וגם אתה צריך לענות. הם צריכים לענות, ברוך השם ברוך לבית, ואתה צריך לחזור ולומר, הרבה טועים בזה. שכאלה, ברוך את השם הברך, הציבור עונה, ברוך אתה השם לכל אחד, למה אתה לא ניתן גם ברוך השם ברוך לבית? חייב לשתף עצמך עם הציבור, מה, אתה לא אומר ברוך השם ברוך לבית? אז מה אם אמרת להם, מה איתך? אני פטור, תגידו אתם, מה זה? אתה בפנים? ברוך השם ברוך לבית, ברוך אתה השם, כמו שבחר בנו כל העמים, כך צריך להיות. אז הוא אומר להם, אל תעזרו לי. הוא אומר להם, אל תעזרו לי. ימי לא יתבונן. רבותיי, אדם שלא מתבונן זה אדם מסכן. אדם שלא מתבונן זה אדם מסכן. אדם שלא בודק באוטו שלו שמן מנוע, היום במכוניות של היום זה פחות מצוי, אבל מי שזוכר לפני 30 שנה, אבל גם היום זה יכול לקרות. גם היום זה יכול לקרות. יש מכוניות שאנשים לא יודעים, מכוניות שמהטבע שלהם אוכלות שמן. הוא נוסע, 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 10,000 קילומטר, 15,000 נוסע, האוטו אוכל עוד קילו, עוד קילו, עוד קילו, פתאום האוטו נעמד. מה יש לו? לא יש לו, אין לו. זה לא מה יש לו, אין לו. מה אין לו? אין לו מנוע. יש מנוע? יש. אבל הוא לא עובד יותר, מסכן. הוא מת במילוי תפקידו. בעל הבית לא שם לו שמן, המנוע, הכל נטחן בפנים. אם היה אפשר לראות בעין מה קורה למנוע שאין לו שמן, רבותיי, זה נטחן. אין, הכל מתחכך אחד בשני. אין, חייב, סיכה, כל הזמן עבודה. לא תבדוק, זה יעלה לך יקר. שמן, מים, שמן ברקס. פעם היו בודקים. היום מכוניות חדשות, פחות אנשים מתייחסים לזה. אבל פעם במכוניות השלום, מי שזוכר, טריומפים, פרינץ, אתם יודעים איזה מכונות היום? פפיאט 124, 127, פורד אסקורט. מי זה לא יבדוק מים בבוקר, לא יבדוק מים שמן? אתה יכול לנסוע, פתאום אין אותו. אז היית צריך לבדוק. גם היום צריך חכם מי שבודק. לפחות לפני שאתה יוצא לנסיעה ארוכה, תשים,
שנייה אחת, עשה בדיקה. עזוב אותך, נו, מה יכול להיות? מה יכול להיות? אתה לא מדר לעצמך מה יכול להיות. יש כאלה שלהם גלגל ספר מאחור, נהיה פנצ'ר בגלגל, ספר ומשאיר אותו ככה. מה יכול להיות? מה יכול להיות? תשאר באמצע הדרך, זה מה שיכול להיות. למה אתה לא חכם? חכם עיניו בראשו. אני מסתכל היום לשם, איזה חכם הרואה שנולד? התבוננות, רבותיי, התבוננות מצילה חיים בעולם הזה, התבוננות מצילה חיים בעולם הבא. מי שלא התבונן, מי לא התבונן, רבותיי, זה עם שהולך לעבדון. יש לנו ממשלה עם ראש ממשלה, שעכשיו המדינה פה עומדת על סרטון. מסכנים יש אנשים עכשיו בעוטף עזה, בעוצר. למה? מסוכן לצאת. איפה הצבא? ראש הממשלה לא יכול, הוא הלך לנופש. אה? הוא בנופש. ואלה תשארו סגורים עד שנגמור את הנופש, נחזור, נראה מה יהיה. מה? יאיר לפיד, ראשי תיבות יוד למד, יש לומר. יש לומר, זה תירוץ. זה קושיות ותירוצים. מה, לא? חכו עד שנחזור, נראה מה יהיה. עבודה, אם זה לא היה מצחיק, זה היה, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. המצב פה, בטטה. צבא שלם, כמה אנשים, לוחמי גרילה, זה אפילו לא צבא, איזה כמה משוגעים, משביטים פה, אנשים מסכנים, אין להם חיים, תחשבו על זה עוצר. אתם זוכרים בקורונה כמה זה היה מציק? זה עוד יותר גרוע, אין תזוזה. למה? למה? זה בגלל כולנו, זה לא בגלל לפיד, זה בגללנו, השם יעמיד אותנו עם, עם כאלה אנשים שישלטו בנו כל המדרובים האלה. היום נסעתי בפתח תקווה, לקחת את הבת שלי איזה מקום, אני רואה שלטים גדולים. שמים לך שם את התמונה של, של זה הרוסי, והשני והשלישי ולפיד ועוד אחד, וכתבו, תגיד לי, עם הליצנים האלה אתה תוכל לישון בלילה? אתם יודעים מי ממשיל את הליצנים האלה? אנחנו עם המעשים שלנו, שאנחנו לא מתבוננים. אם אנחנו נחזור בתשובה, הגמרא אומרת, אם עם ישראל חוזרים בתשובה, ממליך עליהם מלך קשה כהמן, וחוזרים בתשובה בלי, בלי אין ברירה. הכל נהיה מסובך. העולם כמרקחה. המלחמה שמה של רוסיה ממשיכה. והוא איזה פלא. הגמרא אומרת, אם ראית דור שהאומות מתגרות זו בזו, דע לך, המשיח בפתח. הוא רק צריך לפתוח את הדלת. אנחנו על הקצה ועל הקסקס. רוסיה התחילה מלחמה על מה? 75 מיליון קילומטר מדינה, והיה קשה להם, היה קטן להם, צפוף, אין מקום לזוז, צריך קצת לתרווח, אז הם לקחו את אוקראינה, הלכו ללחם איתם. עכשיו סין, מסכנים גם להם קטן, צפוף, אתם יודעים איזה גודל סין? הם הולכים לריב עכשיו עם טיואן. מה קרה? שלנו. חסר לכם מקום? לא, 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 זה שלנו. עכשיו ארצות הברית מתערבת. עכשיו אלה הוציאו נוסמת, משחטות ונושא מטוסים, אלה באו עם טנקים, והוא בסין אומר, אל תדאגו, אנחנו לא נהרוג בטיואן את כולם, נהרוג חצי. איזה מלכי חסד, אני אומר חצי. אתם יודעים מה זה חצי הוא משאיר? אין לך כאלה צדיקים, אני אומר לכם, אדמורים, פשוט לא להאמין, חצי הוא ישאיר חיים. אתם מבינים רבותיי מה הולך לקרות בעולם אם זה מתחיל המרקחה הזאת? זה הרי... אני שואל, מישהו פה מתבונן, אני שואל, אנחנו נצרנו פעם לחשוב, מה יכול לקרות מחר בבוקר? עוד 5 דקות? הרי זה משהו שבשנייה זה חבית חומר נפץ ובבבם! לאן? עכשיו אתה שטוף ברגל, אתם זוכרים לפני הקורונה, הכל רגיל, פתאום פום, ברקס אחד, כל העולם נעצר. חלילה, אינני פותח פי, חס ושלום. אבל אני אומר, למה לא נתבונן לפני זה, ונבקש מהשם, אבאלה, די. תמנו מרעות, תשקש כוחנו מצרות, שחנו עד למעוד, שפלנו עד אפר. אנחנו יודעים כמה הגבעת אותנו. אנחנו יודעים שהיום אנחנו חיים לא בזכות עצמנו, זה הכל ניסים של השם. כל מה שקורה איתנו זה ניסים על גבי ניסים. כל הכוח שיש לנו, אין לנו כוח, אנחנו דלים ורשים. אנחנו מתי מעט. מבחינת מספור אנחנו קצת. הכוח שלנו דל. אם לא שהקדוש ברוך הוא שומר לנו דקה, דקה של חסד. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. יש לנו שומר גדול. עם ישראל רבותיי זה עם, שאם נסתכל בהיסטוריה שלנו, רבותיי, העם הזה היה לא הגיוני. מבחינת כוח, מבחינת עוצמה, גוי הרבה יותר חזק מאיתנו. אתם יכולים לראות את זה עד היום. גויים זה שברים.
מה זה יהודי? כמה שיהיה ג'לובו ליד גוי הוא קטנצ'יק. תראו את הכוח שיש לערבים. תראו את הכוח שיש לרוסים. תראו את הכוח שיש לאוקראינים. אתה רואה אנשים יציקה. אתה רואה יציקות. מה אנחנו? ורבותיי, במשך כל הדורות הגויים התפעלו מעם ישראל, איך העם הזה שורד, איך העם הזה עומד. אתם יודעים, בספר יוסיפון מופיע, עם ישראל היו עומדים על החומה, הלוחמים, ומסתכלים למטה. הם רואים שם אלפים של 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 צבא של של האויב. אחד אומר חבר שלו, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, שם המלחמות זה לא יורים. הלאה. זה חרב ששוקלת 5-6 קילו, שאם אני נותן לכל אחד מכם פה לעשות ככה 4 פעמים, הוא הולך לנוח לשתות קפה. והמלחמה שם זה מלחמה. זה אתה לא נלחם, אנשים כולם יודעים לכם חרב. מי שיורק בן אדם אחד, זה היה צריך לשבור אותו. הוא אומר לחבר שלו, תגיד לי, אני יורד למטה. מה אתה אומר? אני מוריד 2,000? בן אדם אחד. אומר לו, בוא נראה. אומר, אני מאמיר, אני מאמר עליך על 1,800. שמו מה המחלוקת ביניהם. הוא יורד למטה, עולה למעלה, מוריד 2,000, חוזר למעלה, החרב נדבקה לו ליד מרוב דם. צריך לקלף לו את זה עם מים חמים. אתם מבינים על איזה עם אני מדבר איתכם? 2,000 איש עם חרבות, הוא מפרק 2,000, ועולה חזרה על החומה. יש לו כוח לעלות על חומה אחרי זה. צריך נשאר כוח לעלות על חומה, תגיד איך אתה לא מת. עריות, רבותיי, עריות, הגויים, היו אומרים, לא האמין צער ואויב, כי היום יבוא אויב בשערי ירושלים. אי אפשר להילחם עם העם הזה. וזה לא בגלל שהם היו חזקים. זה בגלל שהוא נתן להם כוח. אתם יודעים מה היה עם בר כוכבא? רבותיי, בנים גידלתי ורוממתי. העולם פחד מאיתנו. העולם ידע אם ישראל לא מתעסקים. רבותיי, בר כוכבא. רבי עקיבא טעה בו וחשב שהוא משיח, קרא לו בר כוכבא, דרך כוכב מיעקב. בסוף קראו לו בר כוזיבה, הוא יחזיב. מה היה איתו, אתם יודעים? בר כוכבא היה לו צבא, אתם יודעים איזה צבא? אתן לכם דוגמה איך היה הצבא שלו מתנהל. אחד בא, בר כוכבא, אני רוצה להתקבל לצבא שלך. אתה יש לך פרצוף לצבא שלי? אתה יודע איזה חיילים יש פה? כל אחד אריה. וואלה, תעשה לי בדיקה. תן לי מבחן, אין בעיה. קח את הבוין שלך, תן ביס, תוריד אותה, תירק אותה החוצה. לך! אתה רוצה פחדנים פה, לך הביתה. הצבא שלו רבותיי, כל חייל, פה אין אגודל. אין. מחזיקים את החרב ככה. אין אגודל. זה בר כוכבא. חכמי ישראל אמרו לו, הלו, תגיד לי, מה אתה עושה? עד מתי אתה עושה את עמו של אלוהינו בעלי מומין? אנשים בלי אגודל? טוב, אז מה אני אעשה? תעשו מבחן אחר. שמו את המבחן הבא. מבחן יותר קל. אני רוצה להתקבל לצבא שלך. אתה יש לך פרצוף לצבא שלי? כן, וואלה, מה אכפת לך? תבדוק אותי. בוא, תעלה על סוס, ובאמצע דהירה על הסוס, תעקור עץ ארז עם יד אחת ותביא לי אותו. אתם יכולים לעשות בבית. אפשר. אין בעיה. אתה תמרח על העץ, ונראה לי שאתה תהיה פיתה. אני ממליץ לכם לנסות עם עשבים, ואני מתערב אתכם, תפוס עשב, תראה את הנופל, והסוס ממשיך. עשב, אני מתערב איתכם. עשב, כמו אלה של הסבא, הקשים האלה, תחזיק, אני מתערב איתך, הסוס ממשיך ואתה נשאר. מתערב איתכם, פשוט לי. רבותיי, והחיילים שלו היו כאלה. קח ארז, כנס. תשאר שם. קח ארז. תשאר שם. פה ישפוז, פה צבא. שם בבית ועול. יש כאלה שדיו, פיתה. זה הבדיקה. בר כוכבא עומד על החומה, תקשיבו טוב רבותיי, יש בליסטראות, אבני בליסטראות, יש משחטות, אבני בליסטראות, רוצים להוריד חומה של ירושלים, אתם ראיתם איזה אבנים של ירושלים, ראיתם את הכותל? אתם יודעים מה זה להוריד חומה כזאת? היו, לא היה להם פצצות, הם מביאים אבנים כאלה גדולות, ומושכים כמו ארוגת קה ענקית, וזה עף כמו טיל, וזה נופל על החומה ושומר אותה. בר כוכבא עומד על החומה, תאר לך עפה אליך אבן בגודל של 2.5 טון. עכשיו שיפה, אני מכפילה את הגודל שלה. בר כוכבא עומד על החומה, נותן ביתה לאבן. אני ממליץ לכם להתחיל עם אבן קטנה בבית, שעומדת כזה, אתה יודע, פינה כזה של, כמו הבלונים האלה שיש בעירייה, תן ביתה, אחרי זה תעבור לאבנים של בר כוכבא. תבדוק. אני לא ממליץ לאף אחד, מי שרוצה את הרגל שלו שלמה, שלא יתעסק. רבותיי, בר כוכבא נותן ביתה, מחזיר את האבן והורג אותם. זה לא בן אדם. מה אנחנו אומרים? וואו, תשמע, הוא אריה, הבן אדם, זה לא נורמלי. היו פוחדים בנו פחד מוות.
רבותיי, הבן אדם הזה, אם הוא תולש עם היד שלו עץ ארז, וזה החיילים שלו, הוא תולש לך את הראש כמו שאתה מוציא טישו מה... ככה הוא תולש לך את הראש. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה בר כוכבא, זה מי שהיה שומע את השם שלו היה מתעלף. אבל בר כוכבא עשה טעות. מה הייתה הטעות שלו? שהוא חשב שהוא חזק. אתה לא חזק. הוא חזק והוא נתן לך כוח שהוא לא הגיוני. בר כוכבא עשה טעות. מה הטעות שלו? היה רבי אלעזר המודעי, שהיה צם 40 שנה שלא תחרב ירושלים. אתם יודעים איזה, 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 איזה מצב הוא הגיע מרוב שהוא צם? 40 שנה צם. כל האור שלו היה שקוף, היית יכול לשים מטבע, פה היית רואה מפה את המטבע. הבן אדם היית רואה את העצמות שלו. אין, אתה רואה ממש, אתה יכול ללמוד עליו גוף האדם. והיה יושב ולומד בבית המדרש. אמרו לו לקיסר, אתה יודע למה עם ישראל מנצח? אמר להם, בטח, בר כוכבא וכזה צבא, מי יכול לנצח? אמרו לו, לא, אתה רואה שם את הדוס הזה, הרבי הזה? זה הוא מנצח. הוא מנצח, לזה לא יודע ללכת, הוא נופל, הוא מנצח. אמרו לו, כל הכוח שלהם ממנו. שמעתם מה גויים מבינים? גויים הבינו את האמת. זה המנוע. זה התוצאות, המנוע פה. אמרו לו, אם אתה תגרום להם לעשות נזק לרב הזה, אתה מנצח אותם. אתם יודעים מה הם עשו? הם שלחו אנשים מהם שכביכול לדברו עם רבי אלעזר המודעי, ואז בר כוכבא יראה את זה כמרד, כנראה הוא דיבר איתם משהו של מרד, ואז הוא יבוא אליו ובוא נראה מה יהיה. באו דיברו עם, עם רבי אלעזר המודעי, והוא לא מתפלל, הוא לא ענה להם בכלל. לא ענה להם, הוא לא שמע אותם אפילו. אחרי זה הם הלכו, היו חכמים. בר כוכבא אומר לו, מה הם דיברו איתך? אומר לו, מי דיבר איתי? אתה עושה את עצמך גם? לא יודע מה אתה מדבר, אני באמצע תפילה. אתה משקר, אה? נתן לו בעיטה והרג אותו. אתם יודעים מה זה בעיטה של בר כוכבא? שכחתם מה קרה עם האבן, כן? הרג אותו במקום. באותו רגע, יצא בת קול מהשמיים ואמרה, להתראות, איבדת הכל. הוא הלך לשירותים, עטה דרכונה, בנחש, תלש לו את המעיים והרג אותו. בר כוכבא מת. באו הגויים, חתכו לו את הראש והביאו אותו לקיסר, אמרו לו, הרגנו אותו. הוא התחיל לצחוק. אתם הרגתם אותו. אמר להם, אין מישהו בעולם יכול להרוג אותו חוץ ממנו. רק הוא הרג אותו. אם שקרו אותי, אני אחתוך את כולכם את הראש. אמרו לו, אתה צודק, הוא בנחש הרג אותו. מי החזיק את כל הצבא של בר כוכבא, אתם יודעים? דוס אחד, שיושב ומתפלל. עמי לא התבונן. אדם מרגיש כוח, חושב שזה הוא. הלו, זה לא אתה. אנחנו רואים מטוסים, רואים כוח, הלו, המטוס הזה עומד בזכות תפילה של זה, לימוד תורה של זה, כל מה שאתה רואה כאן, כל מה שאנחנו רואים כאן את הניסים, זה הכל בזכות לימוד התורה, זה הכל בזכות המצוות שאנחנו עושים, זה הכל בזכות ויתור שאחד מוותר לחבר שלו. הלו, תלמד לוותר, אח שלי, תלמד לוותר. קראתי איזה סיפור, היה אחד בירושלים, אברך, מסכן, קנה דירה, 2.5 חדרים, 6-7 ילדים, אבל הוא קנה אותה בגלל שהוא יודע שיש לו אופציה במשך השנים להגדיל אותה. היה מקום להגדלה עוד איזה 50 מטר. ובמשך השנים ככה נולדו לו ילדים והוא חסך פרוטה לפרוטה, והנה הוא רוצה לבנות, השכן בא, אומר לו, אני רוצה לבנות. אמר לו, מה אתה תבנות? אחר כך אני רוצה לבנות, אתה תגיד לי, אל תסגור לי, אל תעשה לי, אני יש לי אישור לבנות, מה שאני אתן לך? יש לי כבר את האישור. אני לא רוצה שאתה תבנה. אמר לו, אל תדאג עליי, מה פתאום, לא יהיה בעיות. הוא בנה ועשה חלון לכיוון שלו. עכשיו זה בא לבנות, אומר לו, אתה לא יכול לבנות ולסגור לי את החלון. אבל אתה הבטחת לי. אמר לו, אדוני, חבל לך על הזמן, הנה לכם, אנשים שיכולים להיות לפעמים שקרנים ובר מינן מנובלים. מה, תשמע, אני אקח אותך, אומר לו, אדוני, אם אתה תבוא לבנות פה, אני שוכב על הרצפה, טרקטור לא יעבור. אתם יודעים, האנשים האלה, המציקים האלה, שאי אפשר לדבר איתם? אשתו אומר לי, אשתו גברת, אני החלטתי שאין לי כוח לריב עם אנשים. תבח שמולד, מה שהשם עושה, הכל לטובה עושה. אני מבטר לו. מה זה מבטר לו? הולך לדין תורה. אמר לה, תראי, גם מדין תורה יוצא בסוף מריבות. אנשים לא מקבלים מדעת הדיינים. הדיין אמר, בסדר, אבל הוא רב איתך, הוא כל החיים שונא אותך. מה אני צריך את זה? לא רוצה. אשתו אמרה לו, אתה בטוח? אמר לה, כן, אל תדאגי, אני בטוח. אנחנו נבטר, השם יעזור לנו. אבל אתה בן אדם עובר חצי שנה, שנה, הוא חי, זה לא בנה, בצר, דירה 2.5 חדרים, 6 ילדים, אין להם מקום לזוז. רבותיי, אחרי שנה, מגיע לבית המדרש איזה זקן,
והיה יושב שם, שומע מה כולם מדברים. האברך הזה היה בחור טוב. אמר לו, למה אתה יושב לבד כולם? בוא אני אלמד איתך. אמר לו, יש לך זמן בשביל ללמד? מה אכפת לך? יש לי שעה. אני אלמד איתך, שיהיה לי קצת גם כן. אני אתן מעצמי. מה, אני רק לימד לעצמי? שמשמור אותך. למד איתו יום יום. אחרי חודש, אומר לו, הזקין הזה, אני שם לב שאתה לא כל כך שמח. מה מעיק עליך? בוא נעזוב, מה יש לדבר על זה? בוא נרצה לשמוע. מה מעיק עליך? אתה נשוי, כמה ילדים יש לך? אמר לו, שישה. שישה ילדים? בן פורד יוסף. כמה חדרים יש לך? אמר לו, 2.5. 2.5? אמר לו, כן, הייתי צריך להרחיב, השכן זה, לא רציתי לך תודין תורה, אני לא רוצה מריבות, אז נשארתי ככה, אנחנו גרים הכשר, אנחנו. אמר לו, תקשיב לי טוב. אני בן אדם, אף אחד לא יודע עליי, אני עשיר מאוד גדול. יש לי מלא כסף, אין לי לאן לקחת אותו. לך, תיקח לך דירת 5 חדרים, חדשה, מקבלן, אני משלם, עליי, לך. הוא לא יודע אפילו איך אומרים את זה. מה, 5 חדרים, בבניין עם העליות וכל התיקונים, כל העניינים עם כל התוספות, כל התוספות עליי. רבותיי, קנה לו בית חדש, 5 חדרים, הכניס לו פנימה. מה ראשון תסתכלי? ויתרנו? לא ויתרנו, קיבלנו. מי שהולך עם השם, נתבונן קצת, שווה לריב. שווה להיכנס לתככים, למזימות, למריבים. אנשים רבים על ירושות, מלחמות בין אחים. תגידי, אתם השתגעתם? תגידי, אם השם רוצה לתת לך, חסר לו לתת לך? חסר לו לתת לך? לעשות מריבות? רבותיי, ריב מביא צרות. מריבות מביאות בעיות, מחלות, בר מינן, דברים שאנשים לא חולמים, והם היו יודעים, הם חולמים שלהם כסף, רק תלך. ולמה? למה הם נכנסים? אם מישהו היה יודע לאן הוא מכניס את הרגליים שלו, שהוא נכנס למחלוקת, אותיות חלק מוות, לא היה עושה את זה בחיים שלו, גם אם תפך העולם. ואנחנו ממהרים לריב לצערנו, ממהרים למחוק אנשים, ממהרים בשביל כסף, בשביל... עזוב, עזוב, תעזבי, תעזבו בני אדם, עזבו, עזבו. אח שלי, אתה רוצה להצליח בחיים שלך? סלח עם השם, לך עם השם. תדע לך וקובע השם, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. לך עם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, צריכים התבוננות בחיים שלנו. אם אנחנו נתבונן, איי, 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 לאיזה חופי מבטחים אנחנו נגיע. לאיזה דברים נפלאים אנחנו נרוויח בחיים. אבל חס ושלום, נעדיף לא להתבונן, מתמון את הראש כמו בת היענה. איי, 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 כמה אנחנו יכולים להפסיד. כמה, ויש לנו מה להפסיד. אנחנו מהאנשים שרוצים להרוויח. כל אחד ממה שבא לפה לשיעור, זה מה שרוצים להרוויח, באת לשיעור למה? להתבונן. על מה מדברים? בוא להתבוננות. זה מה שעושים פה כל שבוע. באים להתבונן ביחד על הדרכים שלנו, על החיים שלנו, בכלל ובפרט. איך אפשר לחזק, איך אפשר להיות יותר טובים. איך אפשר להשפיע יותר על הבית, על הילדים, על החברים, על האחרים. איך אפשר להיות יותר חייכן, יותר מעניק, יותר מבטר. לא מקלל. לא מקללים. לא כללה גסה ולא שאינה גסה. יהודי שמקלל עובר על איסור מהתורה. לא תקלל חרש, זה איסור דאורייתא. למה לקלל אם אפשר לברך ריבונו של עולם? בבא סאלי עליו השלום סיפר, פעם אחת בחיים שלי קיללתי, כשהייתי בן 5, כמדומני 5 או 6, מה הוא קילל? שמרוצים לשמוע איזה קללה הוא קילל? שמשמור. הדבר יש היום קללים היום ככה, הוא אמר על חבר שלו, חמור. חמור. אבא קרא לו, אמר לו, בוינה, ישראל, תקשיב טוב. לך קוראים ישראל, ישראל, תדע לך, אתה בך יברך ישראל, אתה צריך לברך יהודים. זה הפעם האחרונה בחיים שלך שקיללת. הוא אמר, זה הייתה הפעם האחרונה בחיים שהוא קילל. הוא אמר, פעם אחת בחיים חמור, בגיל 5-6. אצלנו אנשים שם ירחם, ישמור ויציל. איזה יחולים, וואה, יחולים לבבים לרגל להיכנסך ל... אף אחד לא רוצה כאלה יחולים. בואו נתחיל להתבונן, אחים יקרים, בואו נתחיל להתבונן, נקנה את החיים שלנו. מי שמתבונן ירוויח חיים, נזכה בעזרת השם בקרוב לגאולה שלמה. ואני חוזר ואומר, רבותיי, השיעורים בבין הזמנים, מה שיש בישיבות, ממשיכים פה כרגיל, בימי חמישי, מוצא שבת הקרוב בעזרת השם בר, נקווה שיבוא משיח כבר, יבנה לנו בית הבחירה, מוצא שבת הקרוב, שיעור פה במוצא שבת בשעה 10:30 בעזרת השם, ולכן בעזרת השם כל אחד יראה להגיע, להביא אחרים, לחזק ולהתחזק, בעזרת השם יתברך, להצלחת לוטם בן אילנה,
ולהבדיל יהיו נשמת יהודית בת יחיה עליה השלום. שלמה בן זוהר, רפואה שלמה, רפואת כל חולי ישראל. רבותיי, יש לנו, בזה אני מסיים, רוצה לומר לכם, יש לנו את הזכות הגדולה שהגענו לרגע הזה אחרי עבודה גדולה שתורכים להכין את הספר לחיות או לא להיות. ספר שבסייעתא דשמיא אני הוצאתי אותו על עניין של שלום בית, ספר מתומצת, ויש שם ממש הכל, בכל מכל כל, איך לחיות נכון בבית היהודי, איך לחיות נכון, איך לא להתגרש. רבותיי, זה ספר שווה מיליונים. כמה עולה להתגרש, אתם יודעים? כמה בריאות זה עולה וכמה כסף זה עולה. רבותיי, הספר הזה קטן הכמות ורב האיכות, ממש לא ארוך שמבלבל לך את הרוח, קצר וקולע, 150-160 עמודים, אבל רבותיי, כל פרק בסייעתא דשמיא נפלא, פילי פלאות. אני אומר לכם רבותיי, באמת, אני עברתי עליו וישבתי עליו ופילי פלאות, ברוך השם, סייעתא דשמיא. הספר הזה הולך לצאת בעזרת השם יתברך, ואנחנו רוצים לראות מי רוצה להיות שותף רבותיי בהוצאה של הספר. אתם יודעים, ההוצאה הראשונית היא כבדה מאוד, היא מאוד יקרה ולא פשוטה, בפרט היום כל המחירים עלו, וכל אחד יכול להיות שותף בהקדשה בספר הזה. ומי שצריך זיווג, ודאי שזו סגולה גדולה, בזכותך יצא ספר לעשות שלום בין זוגות, אתה יכול לזכות לזיווג. מי שאין לו שלום בית יכול לזכות לשלום בית. דרך אגב, ביום שני האחרון היה לי שיעור, והיה אחד התלמידים שלי, קוראים לשלומי, והוא אמר שאבא שלו מושפז בבית חולים, המצב שלו לא היה פשוט בכלל. הוא אמר שהוא לוקח את זה לרפואת אבא שלו. יום שני בלילה הוא לקח, שלישי בבוקר שולח הודעה, כבוד הרב, לא יאומן כי יסופר, לקחתי לרפואת אבי, בבוקר הרופאים לא הבינו, כל המדדים עלו, אבא משתחרר היום. אז תראו, יש בדברים האלה סייעתא דשמיא מרובה, זה לא סתם. זה אתה דואג שלאחרים יש שלום, ודאי שהשם יעשה לך שלום. ושלום בעצמות גם כן, שלום בעצמי זה נקרא רפואה, זה עצה שלום. אז מי שרוצה לקחת רבותיי 500 שקל הדגשה, קדשה בספר, או שאתה כותבים שם בספר לרפואה או להצלחה, או להבדיל, לא נשמעת מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, מה שאתם חפצים, יש לכם זכות.